לקראת סיום חודש הרמדאן התקיימו בעולם המוסלמי, באירופה ואמריקה, הפגנות יום אל-קודס, הקורות להשמדת ישראל. בשנים האחרונות הונפו בבירות אירופה במהלך צעדות השנאה גם דגלי חיזבאללה. בקהילה היהודית בבריטניה מביעים חשש ממפגני ההסתה, ויוזמה של ארגון הקמפיין נגד אנטישמיות קוראת לממשלה הבריטית להוציא אל מחוץ לחוק את הנפת דגלי ארגון הטרור. הכתבה של עדי דניאל. התמונות הללו של דגלי חיזבאללה מונפים בראש חוצות לא מגיעות מלבנון או מסוריה. תהלוכות יום אל-קודס נגד קיומה של מדינת ישראל מתקיימות מדי שנה ברחבי העולם, בבירות אירופה וגם בארצות הברית ובקנדה. המפגן האנטי-ישראלי רווי ההסתה שנערך מדי שנה לכבוד יום שישי האחרון של חודש הרמדאן נוסד על ידי השלטונות האיראנים ומוציא המונים לרחובות כדי להפגין נגד המדינה היהודית. כאמור, בשנים האחרונות הגיעו ההפגנות האנטישמיות גם למערב. באנגליה הודיעה המשטרה הבריטית כי לא תוכל למנוע את הנפת דגלי ארגון הטרור חיזבאללה בלונדון. הסיבה, למרות שהבריטים מכירים בחיזבאללה כארגון טרור, הם לא אוסרים את קיום הזרוע הפוליטית שלו. What we're seeing is a real movement of outrage amongst British citizens who are very angry that the government is allowing terrorist sympathizers to march on our streets. And so we're very hopeful that for the first time there will be a serious challenge to Hezbollah's status in the UK and it will be proscribed entirely not just its military wing but also its political wing too. בעמותת הקמפיין נגד אנטישמיות פתחו ביוזמה לשינוי הסטטוס של חיזבאללה והגישו לממשלה הבריטית עצומה עליה חתומים 10,000 אזרחים בכוונה למנוע את הנפת דגלי חיזבאללה בבירה. There's very serious concern that this will descend into violence. We have heard that all sorts of groups will be attracted to this march. Some of them are Islamist fanatical individuals and potentially organizations. There is absolutely a very real risk of a serious security situation developing, not to mention the fact that we've already had last year a terrorist attack targeting this march. It has to be stopped. השבוע יבקר ראש הממשלה נתניהו בלונדון ויפגוש את ראש ממשלת בריטניה תרזה מיי. על רקע הסלמה בעימות בין ישראל ואיראן, למפגן הכוח ברחבי העולם ישנה השנה חשיבות מיוחדת. בקהילות היהודיות מאמינים כי הגיע הזמן לבטל את הלגיטימציה של חיזבאללה לחלוטין.